17 לנובמבר 2014, אנחנו נמצאים בפרויקט טאונסייד בעיר קלרה. בונים פה מספר רב של יחידות, מחר יכול להראות לנו את הבתים. אנחנו ניכנס עכשיו בית לדוגמה שאנחנו משווקים בפרויקט. אנחנו גם נמצאים עכשיו בסיור משקיעים, אז אנחנו נפגוש גם כמה חבר'ה, כמה משקיעים. שלום גיל, שלום אורה. אבל אפשר להתרשם מה... מפה פה מגיע למרועת, קריר, תנור, מדיח כלים, קולט עדים. פה בחוץ אפשר לראות איזשהו חצר קטנה שיש. חדר אחסון עם הכנה לכביסה. יש לנו גם ספוטים על הקירות, מיזוג, שירותי אורחים נמצאים כאן. ואנחנו נעלה עכשיו בקומה השנייה, יש שם שלושה חדרים. כל הבית הוא בעצם שטיחים, שטיחים מאוד עבים, אמריקאים אוהבים את זה. חדר שינה ראשון עם ארון אחסון. אמבטיה שירותים של הקומה למעלה. יש כאן עוד חדר ילדים עם ארון אחסון פה מאחורה. אפשר לראות גם את הגלאי הישן פה למעלה, מנורות, חירום. כאן גם עוד איזשהו ארון אחסון. פה יש עליית גג, וזה המאסטר בדרום, חדר הורים. שם יש אחסון, ארון אחסון. מנורת מעבר יפה, קרטית. שירותים אמבטיה ליחידת הורים. זהו, שיהיה בהצלחה לכולם. אנחנו עכשיו כאן בתחילת הפרויקט, מרימים אותו. שיהיה בהצלחה לכולם, חננאל אלבו, טאונסייד קלרה.